של מרקוס סוער בו, הוא יורד לחוף, יורד לחוף, מביט למרחק, כי אמו שלו שם במרחקים, והלב הוא רוצה אל אמא, גם בלב גם סודות, מי יגיד לו, מי ידע, הסוד שבלב. הלאה אל המרחק, אמא, שם במרחק, עוד מצפה לו דרך ארוכה, אל המקום בו אמא מחכה. מעבר הר וים, הלב נושך לשם, רוצה לעוף אל אמא למרחק. די, קופיפו. מה קרה לך הבוקר? רד ממני, מרקו! אתה כבד נורא! תפסתי! מרקו! מה? תראה איזה דג, ענקי! מה? איפה יש כאן דג? אה? הנה, על המיטה! חלמת, טוניו! מה? אבל זה באמת היה דג זהב גדול כזה! נלך היום ביחד לים, טוניו? כן, בוא נכין אוכל. בוקר טוב, קופיפו. אתה רוצה לבוא איתנו לים? מרקו, טוניו, קומו, כבר מאוחר. אנחנו קמים! פרדיננדו! תראה, טוניו, הם כבר בחוץ. פרדיננדו! מזדרז. בסדר. בוקר טוב, פטינה. בוקר טוב, קטלינה. איזה מזג אוויר יפה. פרדיננדו! הנה אני כאן. צריך למהר, יקירי. נכון. כל הילדים מוכנים? יפה, הסתדרו בשורה. נינה! אל תדחוף. קדימה לדרך. בילינו ביחד, שלושתנו. נכון. טוניו בא לעתים רחוקות הביתה מאז שהתחיל לעבוד. הפעם האחרונה שהלכנו לים זה היה עם אמא. אתה זוכר? כן. התחיל לרדת גשם חזק ונרטבנו לגמרי. לא נכון. אתה נכנסת לתוך המים ואמרת שגם כשאין גשם נרטבים בים. מי זוכר? העניבה מתאימה לך מאוד. אתה מרשה לי לקחת אותה? כמובן, בתנאי שתשגיח יפה על קופיפו. טוב, ברצון. אנחנו חברים טובים, קופיפו ואני. כשרק התחלת לעבוד ברכבת, היה לו עצוב, הוא התגעגע לך מאוד. גם לך היה קשה כשאימא נסעה. אבל קופיפו שלי לא מיילל ובוכה כמו מרקו. אל תדבר כך! מה? אתה זוכר מה אמרת כשקיבלת אותו? אמרת שהוא נולד בארגנטינה, קרוב למקום שאמא נמצאת בו, וכל פעם שאתה רואה אותו, זה מזכיר לך את אמא. אולי זה לא נכון? אני אחיך הגדול, אז לי מותר. תפסיק לעצבן אותי, טוניו! די, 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 התלוצצתי. תכף, תכף. לא, מרקו! נסה לתפוס אותי! חכה!
תשיג אותי. אני כן אשיג אותך. לא תצליח. די, ניצחת, אני נכנע, רד ממני, מרקו. אתה נשבע לא לדבר כך יותר? טוב, אני נשבע, באמת. תשבע בחייך. בחיי, אני נשבע. די, צריך ללכת. מספיק, אשתול לנו יותר מדי. חכה! אני ראשון. לא נכון! התנהגת יפה, קופיפו. טוניו, אתה באמת מאמין באלוהים? לפעמים. לפעמים? אני רוצה להאמין באלוהים. אמא נסעה לבדה לארץ רחוקה, ואני מתפלל אלוהים שהוא ישמור עליה שם, ויחזיר אותה אלינו במהרה, שלמה ובריאה. אני מקווה שהוא יקשיב לתפילתי, ואז נהיה שוב משפחה מאוחדת ומאושרת. אבל גם אני אעבוד. אני אחסוך כסף כדי שאמא תוכל לחזור יותר מהר. מרקו! שלום, מרקו! או, שלום, גברת ג'ינה. טוב שפגשתי אותך. אתה מוכן לעזור לי לחלק מכתבים? מה? עכשיו? הגיעה אונייה ויש הרבה עבודה. זה אחיך? נעים מאוד, טוניו רוסי. נעים מאוד, אני ג'ינה קריסטיני. אבא! זאת גברת ג'ינה מחברת הספנות. אתה זוכר, אבא, שסיפרתי לך עליה? אני מודה לך מאוד שאת חושבת על מרקו. אני יודעת עד כמה מרקו אוהב את אמא שלו. הוא תמיד מגיע ראשון לקבל מכתבים. אתה מרשה לו לבוא לעזור לי היום? יהיה לנו הרבה זמן אחרי הצהריים. ובינתיים אני אספיק לערוך קניות בשביל החברים שלי. אז זה בסדר? נהדר! אני מודה לך מאוד. בואי איתי, קופיפו. להתראות אחר כך! אל תלכו לים בלעדיי! להיט! המכתבים האלה הגיעו מהודו. האונייה נכנסה הלילה לנמל באיחור של שבוע ימים בגלל סערה, ולכן צריך להספיק לחלק אותם עוד היום. נראה, אדון רוסיני גר בצפון העיר, בערך כאן, ויש גם מכתב לאדון מרקנטי שגר כאן, ואדוני מונטרדו וקורינלדי גרים ליד הנמל, כאן וכאן, או פירוש הדבר שתצטרך לעבור את גנוע מקצה אחד לשני. אני חוששת שלא תספיק. אל תדאגי. אני בטוח שחלק את כל המכתבים עוד הבוקר. אבל שמעתי שאתם רוצים ללכת לים. אני ארוץ כל הדרך. ייזהר. מרקו, תבקש שיחתמו על הקבלה. כן, להתראות. זה הבית של אדון רוסיני? מי אתה בבקשה? אני... מביא מכתב מגברת ג'ינה שעובדת בחברת הספנות. תודה. חכה כאן בבקשה. נזכרתי. זה בסדר גמור. מסרתי את המכתב שלך לאדון רוסיני והוא מודה לך מאוד. הוא צריך לחתום על הקבלה. היא דבוקה למעטפה. לחתום על הקבלה? בסדר. אני חוזר מיד. מדוע הוא לא מזדרז קצת? אבא וטוניו בטח מחכים לי.
הנה הקפלה שלך, ילד. אני מצטער שהיית צריך לחכות. תודה רבה! להתראות! מרקו! מרקו, בואי נא! מרקו! לוציה! בוקר טוב, מרקו! הזמנתי אותך לבוא לשחק איתי אתמול. למה לא באת? לא יפה מצדך, חיכיתי לך. בוא הנה, את אוהב להתנדנד? מצטער, אני לא יכול! אתה רוצה לשתות משהו קר? יש כאן מיץ תפוזים. לא עכשיו, אני ממהר. בוא, אל תתבייש, יש לי המון משחקים. אז למה אתה לא בא, מרקו? אני עסוק! מרקו! להתראות, לוציה! קנתי? בקומה חמישית. תודה. נשארו לי עוד שני מכתפים. של מרקו רינלדו. סלח לי, מרקו רינלדו גר בסביבה? כן, תחנת הקמח שמאחורי הבניין הזה היא שלו. יופי, זה כאן. תודה רבה, בתיאבון. יש מישהו? אפשר להיכנס? באתי מחברת הספנות. יש כאן מישהו? ענו לי! מה יהיה? מאוחר נורא, אני לא אספיק. מה אתה מחפש כאן? מי אתה? אדון קורינלדו, נשלחתי מחברת הספנות. חברת הספנות? תחתום על הקבלה בבקשה. אולי אתה מכיר במקרה את אדון מונטרדו? אמרו לי שגם הוא גר לא רחוק מכאן. מונטרדו? כן. אדון מונטרדו! הבאתי לך מכתב מחברת הספנות. תודה רבה, ילד. תחתום בבקשה, אדוני. קרלה! הגיע המכתב מאחותי מריה! באמת? תראה. תחתום בבקשה. היכנס ותאכל איתנו ארוחת צהריים בבקשה. אני רוצה להודות לך על המכתב, ואתה בוודאי רעב וצמא אחרי שרצת דרך ארוכה. תודה, אני ממהר. רק תחתום בבקשה. אתה מתבייש? באמת, לא. תחתום בבקשה. אתה בטוח? כבר אחרי אחת. אני לא אספיק ללכת לים. שלום, מרקו! מרקו! מה זה? או, מרקו! אני מצטערת שזה לקח הרבה זמן. הנה כל הקבלות שלך. עשית עבודה מצוינת. והנה השכר עבור יום העבודה. תודה רבה, גברת ג'ינה. רגע! אחיך טוניו היה כאן, והוא מסר שהוא ואביך יחכו לך על חוף הים.
יופי. כן, והוא אמר שתבוא ישר לשם. הם יחכו לך באותו מקום שאליו הייתם הולכים עם אמא. יש! פחדתי שלא נספיק. אני מקווה שתבלו יפה. זה בטוח. מדוע מרקו לא מגיע? אתה מבין, אבא, מדוע מרקו כל כך רוצה לעבוד? הוא מתגעגע מאוד לאימא. הוא קטן וסובל יותר מכולנו. הוא מוכן לעשות הכל בכדי לראות אותה. גם לי קשה, טוניה. אבל אני מוכן לכל מאמץ, ובלבד שאצליח בעבודה החדשה ואגמור לשלם את החובות. אנחנו משתדלים לעזור לך. עד שאני אבנה לי עסק מבוסס משלי, יעבור זמן רב, וזאת תהיה תקופה לא קלה לכולנו. אני מקווה שאתה מבין, טוניו. התכוונתי לומר שמרקו יודע ומבין, ולכן הוא מתעקש לעבוד ולעזור. הוא מקווה שעל ידי כך אולי אמא תחזור יותר מהר מארגנטינה. מרקו בכל זאת עדיין ילד קטן. גם עליי אמרת ככה כשהתחלתי לעבוד ברכבת. מרקו יוכל לעבוד וגם ללמוד. טוניו. בזמן האחרון התחלתי לחשוב ולקוות שמרקו ילמד ויהיה רופא. רופא? מרקו? אולי זה רק חלום, אבל אני בטוח שהוא יהיה רופא מצוין. יש לו לב זהב. לב זהב? אבל מוקדם לחשוב על כך. לפחות מותר לחלום. כמובן. אם החלום יתגשם, תהיה גאה בו. מרקו יהיה רופא? יום העבודה הראשון? טוב, הספקתי לחלק את כל המכתבים. הנה האוכל שטוניו הכין לך. יופי, אני רעב מאוד. יו, נהדר, חיכיתם לי? מי שעובד מגיע לו לאכול ראשון. יפה מצדך. פוס! הופ! מה איתך? אני קופץ! הופ! Thank you.
תסתכלו על השמש. או, איזו שקיעה יפה. היום עבר כל כך מהר. חבל שזה כך. מדוע הזמן עובר כל כך מהר כשמפעלים ונהנים? כי אתה עובד קשה כל השבוע. אבל אולי בסוף השבוע הבא נלך שוב שלושתנו לשפת הים. מתי תבוא לחופשה? השבוע אני עובר קורס לנהגי קטרים. ואחר כך אבוא הביתה. טוב לי כשאנחנו ביחד. מה לדעתכם אמא עושה עכשיו בארגנטינה? מרקו, אני נותן לך את קופיפו. מה? כן, אני רואה שהוא רגיל אליך ואוהב אותך. תודה רבה. טוניו. ניטרון! מרקו! אבא! טוניו! קופיפו יהיה שלך כשתחזור! שלום! ניטרון! לא משנה למי אתה שייך, קופיפו. שנינו אוהבים אותך מאוד מאוד. מרקו, בוא נלך הביתה.